יהיה שיעור זה לשם ייחוד קודשה וריחור שכינתה, להצלחת עם ישראל ולקרוב בגאולה. היום נלמד על המחשבה. ננסה להבין את כוח המחשבה, כמה הוא חשוב ואיזה תפקיד הוא משחק לנו בחיים. בהתחלה אנחנו נרצה להבין איך המחשבה פועלת, דרך מה היא פועלת, ואחרי זה אנחנו נראה כמה היא קריטית ביהדות, וגם איפה בא הכוח של המחשבה, למה זה כזה חשוב. וננסה לראות גם איפה זה תופס אותנו, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה. נתחיל לבאר, קודם כל, מהי המחשבה, איפה היא כוללת, איך היא פועלת, ואיך המוח פועל קצת. ואז נמשיך הלאה. לפי הספרות, כן, יש 10 ספרות, אז לפי הספרות, בראש עצמו, יש 3 ספרות, חוכמה, בינה ודעת. ועל פיהם פועלת המחשבה. המחשבה היא כלולה בשלושת אלה, בחוכמה, בינה ודעת. החוכמה עצמה היא מחשבה גולמית. כלומר, היא בעלת נתונים שעדיין לא פותחו. אם למשל אני קורא ספר, כן? אז פשוט הכתוב בו זוהי המחשבה. אם למשל קראתי מתכון לחלות, אז המחשבה שלטה לי זה המתכון, שהוא קמח, מים, קצת מלח וסוכר ושמרים. בסדר, או למשל אני נוסע בכביש, התמונה שאני מקבל מהעיניים שנמצאת לי במחשבה במוח, התמונה איך שבלי להסיק מסקנות, בלי להבין שום דבר מהתמונה הזאת, התמונה כפשוטה, זה המחשבה. לעומת זאת, יש את הספירה השנייה, את הבינה, שהיא מפתחת את הדברים, כן? מה שנקרא להגדיל ראש. הבינה נקראת כבר להבין דבר מתוך דבר. למשל, אם קראתי את המתכון, כן, לחלות הזה, וקיבלתי אותו, עמדתי אותו במחשבה, מבחינת החוכמה, אצל הבינה הוא מתפתח, ואתה מבין דבר מתוך דבר. למשל, הבנתי שהמתכון הוא קמח, מים, מלח ושמרים וסוכר, בסדר? אז עכשיו הבינה מפתחת את זה לכך שאני יכול לעשות לא רק חלות, אני יכול לעשות גם לחמניות, או שאני יכול לשנות את זה קצת ולעשות בזה, לא יודע, בייגלה, ולא לאו דווקא חלות. כן? או למשל אם אני נוסע בכביש, הבינה זה להבין דבר מתוך דבר. אז התמונה שאני מקבל של הכביש, אני יכול להבין שלמשל המכונית שנוסעת לידי יכולה בטעות לסטות לכיוון שלי, אז אני מעט קצת. או שאני רואה שיש רמזור אדום, אז אני מסיק מסקנות, אני מבין דבר מתוך דבר, מתוך שהוא אדום, אני מבין שאני צריך לעצור בזמן לפני שאני מגיע לרמזור. כן, ולא להמשיך. אז ההבנה של להבין דבר מתוך דבר, העסקת מסקנות, זה נמצא בבינה. אוקיי. הספירה השלישית אמרנו חוכמה בינה, הספירה השלישית זה דעת. אנחנו עוברים על כל זה בקצרה שלנו קצת ככה בסיס, להבין אחרי זה. אז הספירה השלישית היא דעת. הדעת הוא החיבור של שלושת הספירות האלו, החוכמה, בינה והדעת. הדעת מחברת בין שניהם. ועל ידם יוצאים דברים לפועל. כן, יש לנו את החוכמה, את הבינה. הדעת הוא הקישור של החוכמה והבינה, מה שיש לנו במחשבה, אל הביצוע עצמו, אל הגוף למשל. אם אמרנו במתכון של החלות למשל, או הנסיעה בכביש, כשאני מביא את זה לידי מעשה, ואני מחליט לבלום את האוטו, להכין את החלות, כן, זה שימוש בדעת, שהוא מתחבר למעשה. והוא מחבר בין החוכמה, בינה ודעת לשאר הגוף. בשלושת הספירות האלו יש גם עוד 3 כוחות. כן, הם נקראים כוח המחשבה, כוח המדמה וכוח הזיכרון. ובעצם הם מקבילים לשלושת הספירות שאמרנו. כוח המחשבה הוא כמו החוכמה, מקבל הכל בצורה גולמית כמו שאמרנו על ספירת החוכמה. כוח המדמה, כשמו כן הוא דמיון, כן? אז כמו הבינה, הוא מדמה. כאילו, אתה יכול לדמיין, כן? אם אתה רואה דברים, מבין דבר מתוך דבר, זה דמיון. אם אתה נוסע בכביש ואתה רואה מכונית שעלולה לסטות, אתה מדמיין שהיא תסטה מהכביש ואתה צריך לעצור. זה הכוח הציורי, הדמיון. זה לא רק לדמיין דברים שהם לא הגיוניים, כן? אתה יכול לדמיין דברים שהם הגיוניים. אז זה כוח המדמה. ויש את כוח הזיכרון, שהוא הכוח השלישי, והוא קריטי, כי אנחנו עושים נתונים בזיכרון. אם לא היינו לומדים תיאוריה ולא היינו זוכרים את התיאוריה ולא היינו ניסיון בנהיגה, אז לא היה את הכוח זיכרון כדי שנדע מה לעשות בכביש. במקרה שקורה כך וכך, אז הזיכרון זה הנתונים, זה נמצא, זה קשור לדעת. כן, למשל מי שפוגם בברית, אז נפגם לו הזיכרון, במיוחד בדברים שבקדושה. כן, כמו שאמרו, אין קישוי אלא לדעת. הדעת גם מפעיל את האיבר.
בשביל לעשות מעשה. ומי שפוגם בו, בברית, אז פוגם בדעת, שזה היינו הך, וגם הזיכרון נפגם לו. אחרי זה הוא למד שיעורים וזהו, הוא לא זוכר כלום. לא עלינו. בסדר, אז אלו שלושת הכוחות האלו. ועכשיו, שלושת הכוחות האלו, הם גם כן מוגבלים בתוך 5 חושים. כן, ברגע שאנחנו יורדים לעולם הזה, אנחנו מוגבלים בתוך גוף, בתוך חומר. ועכשיו אנחנו חווים את העולם הזה דרך 5 חושים. לכן מחשבה, כן, מחשבה הם אותיות גם, הם אותם אותיות של ב5. למה? כי יש 5 דברים שהמחשבה ניזונת מהם. וגם מחשבה זה אותיות בשמחה. על השמחה אנחנו נחזור יותר מאוחר. אבל מחמשת החושים, כן, ראייה, שמיעה, ריח, דיבור ומישוש. דרכם אנחנו חווים את העולם. ודרכם אנחנו גם יכולים לטות בין טוב לרע. דרך מה שאנחנו מכניסים מהחושים האלו. למשל בראייה, כן, אפשר לקרוא גמרא, זה טוב, כן, אפשר לראות פריצות, רע. בשמיעה אפשר לשמוע לשון הרע, גם כן רע, אפשר לשמוע תורה, או דברים טובים, כן, אז זה טוב. בריח גם כן אפשר, יש דברים ריחות שהם אסורים, כמו ריחות של פסמים של נשים. ואפשר להריח בסמים של הבדלה, שזה טוב. וגם כן בפה, כן, אפשר לאכול מחלות אסורים, לדבר לשון הרע או דיבורים מיותרים, זה רע. אפשר לדבר תורה, כן, או לאכול אוכל כשר, שזה טוב. בסדר? ומישוש גם כן, אותו דבר במישוש, אתה יכול לבנות סוכה, שזה מישוש זה הידיים, ואפשר ממש נחש איתו, אז אפשר לבנות סוכה, למשל, שזה טוב, ואפשר לגזול, שזה לא טוב, כן? אז דרך 5 החושים האלו, אנחנו משפיעים ישירות על המחשבה. והמוח, אם לטוב לטוב, אם ללא טוב, אז ללא טוב. והתוצאה של איך אנחנו בוחרים להשתמש ב5 החושים האלו, משליחה ישירות על המוח. מה הכוונה? כן? בעצם זה עובד ככה. יש לנו את 5 חושים, דרכם אנחנו חווים את העולם. דרך מה שאנחנו מכניסים ל5 חושים האלו, זה מתחבר למוח, כי המוח ניזון מה5 חושים האלה, ככה הוא חווה את העולם. ובמוח עצמו יש את הנשמה. אוקיי, אז כתוצאה מה5 חושים האלו, והמחשבה עצמה והמוח, זה משפיע ישירות על הנשמה. ככל שמקדשים יותר את 5 חושים האלו, ככה מחזקים את הראש של הנשמה. וכן להפך, אם פוגמים במחשבה וב5 חושים, שהמחשבה ניזונת דרכם, אז משהו שורה במחשבה, במוח, שזה הנשמה, נחשכת, מקבלת חושך. כן, כמו שאומר השלה הקדוש, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כן, הוא אומר מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? שצריך לשים שופטים ושוטרים על השערים שיש בראש, שזה האף, עיניים, פה, כמו שאמרנו. לדעת מה להכניס דרכם ומה לא. לשים עליהם שופטים ושוטרים. וכמו שאנחנו רואים אצל צדיקים גדולים שמגבירים את אור הנשמה, כן? דווקא בגלל שהם הגבילו או קידשו אחד מהחושים האלו. למשל בבא סאלי, כל המשפחה של משפחת אבוחצירא, הם מאוד נכנו בשמירת העיניים. כן, הם שמרו את העיניים, ולכן הייתה להם גם עין רוחנית, הם ראו דברים מעבר. או שאנחנו רואים שאנשים צדיקים מאוד קידשו את העניין של מאכל, עם צומות, סיגופים. זה גם כן, או לישון על הרצפה, פת במלח תאכל, ועל הרצפה אתה ישן, כמו שכתוב באבות. כן, מה זה על הרצפה אתה ישן? גם כן, להסיר את הגוף, את המישוש. זה להמעיט בחושים האלו, לקדש אותם, את 5 חושים האלו, ועל ידי כך המחשבה, וגם הנשמה ששורה בה, מתקדשת. וזה כן, נשמה שורה במוח, שבה המחשבה עצמה מקבלת מהעולם הזה דרך 5 חושים, כמו שאמרנו, כן? ובשביל להבין כמה חשובה המחשבה, אנחנו נביא כמה דינים והלכות שקשורים במחשבה, רק כדי להבין כמה זה קריטי ביהדות. כן? שיהיה לנו את ההבנה הזאת. אז אנחנו עוברים עכשיו כמה הלכות ככה בזריז, ומשם נקבל תמונה גדולה. בנוגע לחשיבות של המחשבה. כן, אז יש הלכה שאומרת, כן, שאסור לערער בדברי תורה במקום מטונף, או בבית הכיסא, נמצאים בשירותים, אסור לערער בדברי תורה. בסדר? הלכה אחת. כן, יש גם דעה בהלכה, חלק מהפוסקים פסקו ככה, הספרדים לא, שאם אדם חשב לתת צדקה, ואפילו שלא אמר בפיו הוא חייב לתת צדקה.
למשל חשבתי בראש לתת 100 שקל למישהו, כן? ועכשיו אני פתאום מתחרט, לא, אז אומר לך ההלכה, הפוסקים שפוסקו ככה, אומר לך, לא, חשבת לתת כסף, חשבת לתת צדקה, אתה חייב לתת צדקה עכשיו. עוד דבר, יש לנו את הקורבנות בבית המקדש, כן, גם אנחנו רואים את זה עם הכהן גדול שנכנס ביום הכיפורים, שהוא צריך לא לחשוב מחשבה זרה וזה, אבל גם בקורבנות שבבית המקדש, יש כמה שלבים. קודם כל שוחטים את הבהמה, אחרי זה מקבלים את הדם במזרק מהבהמה, מוליכים את הדם, זורקים את הדם על המזבח, ואז מקטירים, כאילו זופחים על המזבח את הקורבן, או אוכלים, תלוי בקורבן. בסדר, יש דבר שנקרא מחשבת פיגול. מה הכוונה מחשבת פיגול? אם הוא עושה אחד מהפעולות האלו, שוחט או זורק את הדם וזה, ומחשבה שהוא יעשה אחד מהפעולות האלו, למשל, הוא שוחט את הבהמה, והוא חושב שהוא יזרוק את הדם מחוץ לזמן. למשל, שהוא יזרוק את הדם מחר ולא היום. אף על פי שהוא אחרי זה עושה את הכל נכון. אם הוא חשב ככה, הקורבן עצמו נפסל. זה נקרא פיגול. ואם הוא לא יראה עוד איזה מחשבה, לא ניכנס לדינים של זה, אבל אם הוא יראה עוד איזה מחשבה, הוא גם יכול להתחייב בעונש כרת. ממש כמו לחלל כיפור. כן? כמו מישהו שאכל בכיפור הוא מקבל כרת. אותו דבר, בן שחשב מחשבת פיגול באופן מסוים. אם הוא לא יראה עם זה מחשבה של חוץ למקומו. לא ניכנס לזה, בסדר? יש עוד הלכה, כן? הביאו פוסקים, הבן איש חי. הוא מביא את זה הרבה. שלמשל בן אדם, יש דבר שנקרא ספק ברכות להקל. אז למשל בן אדם שלא יודע אם ברך שהכל או לא. כן, יש לו ספק אם הוא ברך או לא. אז להלכה יש ספק ברכות להקל, אז הוא לא מברך. אבל מה אומר הבן איש חי? אתה לא יודע אם ברכת או לא, תעשה ותברך לפחות מהמחשבה. כן, אתה לא יודע אם ברכת אשר יצא או לא, תברך מהמחשבה. עוד הגמרא מדברת, יש בגמרא מחלוקת אם מצוות צריכות כוונה או לא. ובשולחן ערוך נפסק להלכה שלמרות שיש שני דעות בזה, כן, אז מצוות כן צריכות כוונה. ואנחנו גם נוהגים ככה. למשל אנחנו בקריאת מגילה, בשופר, כן, אנחנו מכוונים לצאת ידי חובה, נכון? הוא מכוון להוציא אותנו ידי חובה, ואנחנו מכוונים לצאת ידי חובה בקריאת מגילה, בשופר. וגם כל מה שתקנו להגיד לשם ייחוד לפני מצוות, או לפני ברכת המזון, או לפני תפילות, כן, לשם ייחוד קודשה ברכו וזה, אני הולך לבית הכנסת, אני הולך להתפלל תפילת שחרית וכו'. כל זה בשביל הכוונה, שהיא במחשבה, בסופו של דבר, זה אמור להתבצע במחשבה. כמו שאנחנו מכוונים לצאת ידי חובה, כל מיני דברים. ובעצם למחשבה עצמה יש משקל רציני בכל פעולה שאנחנו עושים. גם אנחנו יודעים שהמצוות עצמם מחולקים לשלושה דברים. כן, שהם מחשבה, דיבור ומעשה. זה נמצא בכל מצווה. אבל גם בכל דבר שאנחנו עושים, המחשבה היא מטה ממש קריטית. היא קובעת. למשל, כן, לימוד תורה. אם אנחנו רואים זה לשמה או לא לשמה. כן, אנחנו רואים יש מישהו שלומד תורה לשמה ויש מישהו שלא לומד תורה לשמה. איך זה מתבצע? כאילו איך אנחנו יודעים שזה לשמה או לא לשמה? במחשבה. כן, למשל בן אדם אחד לומד דף גמרא בשביל שיהיה לו כסף ופרנסה. אז זה לא לשמה. כן? הוא חושב, זה מה שהוא חושב במחשבה שלו, לומד דף גמרא בשביל שהוא יקבל פרנסה. אז זה לא לשמה. כן, יש בן אדם אחד שלומד דף גמרא בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה כן לשמה. איפה זה נידון? במחשבה. וזה נמצא בכל מצווה. כל דבר יש את העניין של המחשבה, והיא קובעת גם תפילות עצמם, הכוונה עצמה, המחשבה שלך מאחורי התפילה, או מה שנקרא ייחודים שעושים כל מיני מקובלים וזה. זה נמצא במחשבה, הם מכוונים בראש כל מיני שמות וכל מיני כוונות. זה הכל נמצא במחשבה. אז אלה בינתיים אנחנו רואים כמה זה קריטי המחשבה. אנחנו לאט לאט נראה מה אנחנו עושים עם זה ולמה זה בכלל קורה. מאיפה בא הכוח הזה למחשבה שהיא כל כך קריטית. היינו אומרים שרק המעשה עיקר, לא? אז מסתבר שלא. הזוהר אומר, כן, שלפי המחשבה של האדם, ככה הוא מושך עליו. למשל, אדם שחושב דברים בקדושה, הוא גורם שתשרה עליו קדושה. וכן הפוך, אדם שחושב מחשבות שהן טמאות, גורם שתשרה עליו סטרא אחרא, והטומאה, לפי המחשבה שלו. ולא רק זה, כן, אחרי שהאדם נפטר מהעולם הזה, אם הוא היה כל החיים חושב במחשבות של קדושה ושל טהרה, גם אחרי שהוא נפטר, המחשבות האלה, הוא נמשך לגן עדן.
ואם כל החיים היה חושב במחשבות מאות, במחשבות שמצד הסדרה אחרי המוות הוא נמשך לגיהנום. זה פצצה, הדבר הזה. וגם הבעל שם טוב אומר, כן, זה הבעל שם טוב. כשהוא מחשב בדברים רעים שהם מסתרת דדינה, אז מצמצם מחשבתו באותם דברים הרעים ומרחיק עצמו מהתפשטות החסד העליון של אינסוף ברוך הוא ושורים עליו דינים. וכן כשמחשב בדברים גשמיים, הוא מצמצם לשם מחשבתו, שבכל מקום שהוא ממשיך עצמו לשם, שהמחשבה היא קומה שלמה. עכשיו נסביר מה הוא אומר. כן, הוא אומר לך, כל מקום שאתה חושב, לשם אתה ממשיך את עצמך. מה זאת אומרת? למשל, בן אדם שחושב בדברים של קדושה, אנחנו צריכים להבין, קודם כל הקדוש ברוך הוא, יש לו כל הזמן אור, הוא מאיר לעולם. עכשיו, יש כל מיני עולמות, ויש צמצום של האור שלו. יש מקומות שמגיע אליהם פחות אור, ויש מקומות שיש יותר אור. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב דברים של בקדושה, אז הוא נמצא בעולמות גבוהים, אז הוא מקבל הרבה אור לנשמה שלו. ברגע שהוא חושב מחשבות שהן מסתרת דדינה, כמו שאמר הבעל שם טוב, או שהוא מחשב בדברים רעים, אז איפה הוא נמצא? בסתרה אחרא, בקליפות, והמחשבות האלה נמצאות שמה. אז מה קורה? לשמה לא מגיע אליהם אור גדול מהקדוש ברוך הוא, מגיע אליהם תמצית, רק כדי שהם יחיו, כדי חיותם. אנחנו נותנים יכולים לתת להם מעללי עבירות, וזה חס וחלילה יותר כוח. אבל בעיקרון, הם נמצאים מה שנקרא בתחתית שרשרת המזון. כל האור יורד לעולמות, מלאכים וזה, והם נמצאים בסוף. בקבלה יש דבר שנקרא צינור השתן, כן? זה כמו פסולת, הם מקבלים פסולת, שאריות, כמו שאתה אוכל, אחרי זה, כן, חוץ מכבודכם, הולך לשירותים, זה מה שהם מקבלים, את השירותים. אז בן אדם שהוא חושב במחשבות שהן מסתרת דדינה, כלומר מחשבות של דברים לא טובים, אז הוא נמצא שם, ולכן גם האור שהוא מגיע אליו, הוא מצמצם את האור של הקדוש ברוך הוא שיכול להגיע אליו, רק בגלל המחשבות האלו. כן, וגם בספר יושר דברי אמת, כותב על זה גם כן. וכל מחשבה יש לה קומה שלמה, אף על פי, כן, הוא בעצם רושם על הבעל שם טוב. הוא אומר, אף על פי שנראה לנו שכל מה שהוא מגושם הוא יש, כלומר כל מה שהוא גשמי הוא נמצא, ומה שהוא רוחני לא. כן, והרוחניות כאילו דומה שאין בו ממש. כל זה שקר מצידנו, שאנחנו בעלי חומר, שאנחנו כן, בגוף גשמי ועוסקים תמיד בחומריות. אבל באמת הוא להפך, כי על הרוחניות הוא מקיים את הגשמיות. ובלעדי הרוחניות, הגשמיות הוא אפס. כן, כמו שהנשמה מקיימת את הגוף של האדם. בלי הנשמה האדם מתקיים, הוא ימות. ולכן גם המחשבה, שהיא כביכול רוחנית, היא קריטית מאוד, דווקא בגלל שהיא רוחנית. ועוד רושם הבעל שם טוב, איפה שהאדם חושב, שם הוא נמצא. זה בעצם מה שהסברנו, כן? הוא פשוט ציטוט ממקום אחר. אנחנו רוצים להבין למה. מה כזה קריטי? המחשבה. בשביל להבין את זה אנחנו צריך להמשיל משל, נבהר כמה דברים, ואז יתבהר לנו תמונה חבל על הזמן. אנחנו רוצים להבין למה. שזה יש לנו משל. כן, אדם שמתכנן לבנות בית כדי לגור בו, נכון? מתכנן בית, הוא רוצה לגור בבית. עכשיו מה המחשבה הראשונית שלו? המחשבה הראשונית שלו, שהוא, נגיד, לא יודע, קוראים לו יוסי, יגור בבית. עכשיו, בגלל המחשבה הזאת, מה הוא עושה? הוא מוציא אישורי בנייה, מביא הנדסאים, קבלנים, אינסטולטורים, חשמלאים, דחפורים, טרקטורים, מנופים, בלטות וכן הלאה. ולפי ההנדסאי, כן, וזה, הוא מכין את הבית בצורה כמו שהוא חשב, עם הקירות שהוא חשב, וכל דבר, כל חדר במקום שלו וזה, והכל בשביל מה? בסופו של דבר בשביל האדם שהוא חשב שיגור שם. כלומר, הייתה המחשבה הראשונית של האדם שהוא יגור שם, בשביל אותה מחשבה, אחרי זה הוא עשה את כל הפעולות של כל הקבלנים והנדסאים וכן הלאה. כן, אז להבדיל אותו דבר גם בקדוש ברוך הוא. נאמר על האדם הראשון, חז"ל אומרים לנו על האדם הראשון שהוא ראשון למחשבה ואחרון למעשה. כלומר, קודם כל הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה את האדם הראשון, בסדר? ואחרי זה, בגלל אותה מחשבה, הוא ברא את כל העולם, ברא עצים, ילנות, ימים, בהמות וכן הלאה. הכל בשביל אותה מחשבה, בשביל האדם הראשון. כן, אז האדם הראשון הוא בעצם ראשון למחשבה, אחרון למעשה. בסדר? והאדם הזה,
זה עם ישראל, כן, אמר רבי שמעון, בגמרא, גם בזוהר זה מופיע, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם, כן, שנאמר ואתם צאני צאן מרעיתי אדם אתם, ואמרו שם אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. למה? האדם הראשון היו בו את הנשמות של כל עם ישראל, אחרי זה כל מי שיצא מהאדם הראשון, אחרי קין והבל וזה, כל מי שיצא נקראים בני אדם ולא אדם. ואחרי זה בא אברהם אבינו, והוא גלגול של אדם, שהיה גלגול של אדם הראשון ותיקן את אדם הראשון. כן, האבות תיקנו 3 דברים. 3 האבות הם גלגול של אברהם אבינו, וכל אחד תיקן חטא אחר שאדם הראשון פגם בו בצורה כלשהי. אברהם אבינו תיקן עבודה זרה, יצחק תיקן שפיכות דמים בעקדה וזה, ויעקב אבינו גילוי עריות. זה לא המקום, אבל שנבין. אז עם ישראל קרוי אדם ולא אומות העולם. בסדר? חז"ל אמרו לנו, אז אנחנו רואים שהאדם הראשון זה גם עם ישראל. כן, גם המדרש אומר ישראל עליו המחשבה. כלומר, עם ישראל עליו המחשבה קודם בריאת העולם. בשבילו נברא העולם. אותו דבר כמו האדם הראשון שביארנו. אז חז"ל אמרו לנו בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית. נכון? יש את הפסוק קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. כן, אז קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. ראשית זה עם ישראל אמרו בראשית. אמר בשביל ישראל שנקראו ראשית. כן, כמו שאמרנו שישראל עליו במחשבה, קודם בריאת העולם. כלומר מחשבת הקדוש ברוך הוא. תכף אנחנו נראה איך זה קשור למחשבה שלנו עצמנו. אבל כן, כלומר מחשבת הקדוש ברוך הוא קודם שיצר את כל העולמות היה בשביל עם ישראל. ובשביל שיהיה עם אחד שנקרא עם ישראל, שיכיר בו, ידע אותו, יקיים את מצוותיו ותורתו. בשביל זה היה המחשבה שלו. קודם בריאת כל העולם, שיהיה את עם ישראל, שיעבוד אותו. ועל זה נאמר גם כן סוף מעשה במחשבה תחילה. קודם כל במחשבה עלה עם ישראל, וסוף מעשה של כל בראשית וכל העולם כולו, בשביל אותה מחשבה של עם ישראל. על סוף מעשה במחשבה תחילה. ומה שיוצא מכך, שאנחנו הראשוניות לכל העולמות כולם. ובעצם, כן? בעצם שאנחנו ראשוניות של כל העולמות כולם, וזה קורה בעצם מהמציאות שעלינו במחשבתו של הקדוש ברוך הוא קודם כל הבריאה. זה לא מסובך. רק רוצה שנתפוס את זה. ואם כן, איך זה קשור למחשבה שלנו? חז"ל אומרים לנו, קודשה בריחו, אורייתא וישראל חדו. אנחנו צריכים להבין את המאמרה הזאת, כמה זה קריטי. קודשה בריחו הקדוש ברוך הוא, בסדר, אורייתא, אנחנו יודעים, הבאנו את זה כמה פעמים. הסתכל באורייתא וברא לו, כלומר התורה, הוא הסתכל בה ועל ידה נברא כל העולם. כן, זה מופיע גם בזוהר בתחילת פרשת חיי שרה, מופיע בזוהר בעוד כמה מקומות, גם בגמרא אם אני לא טועה, וגם ישראל, חדו, כי ישראל עולה במחשבה קודם בריאת כל העולם. כלומר, 3 הדברים האלו הם דבר אחד, שהיו קודם בריאת כל העולמות כולם, וקודם שהיינו פה אפילו, שהיינו ביחד, אנחנו דבר אחד. כאן קודשה בריך הוא, ראיתה בישראל חדו. עם ישראל יש לנו נשמה, שחלק מהקדוש ברוך הוא, חלק אלוקא ממעל. עכשיו אנחנו נתחיל להבין לאט לאט איך זה קשור למחשבה שלנו. רגע. בגמרא רשום לנו שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין. כן, מוכר. בתפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב מי כי עמך כי ישראל גוי אחד בארץ. ואנחנו מניחים תפילין גם כן שרשום בהם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. התפילין שאנחנו מניחים הם כדי לשעבד את השכל, את המחשבה שלנו לקדוש ברוך הוא. כן, אומרים את זה גם בלשם ייחוד שם. ונראה לעניות דעתי הקטנה, כן, שגם הקדוש ברוך הוא, שהוא מניח תפילין כביכול, שרשום בהם מי כי עמך כעם ישראל, זה כדי כביכול המחשבה שלו היא בנו. כן, אותו דבר, כמו שאנחנו המחשבה שלנו הקדוש ברוך הוא, ככה המחשבה של הקדוש ברוך הוא בנו. כמו שאומרת הגמרא שם, אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא אחד, והקדוש ברוך הוא מעיד שאנחנו פה, עם אחד. שחז"ל אומרים לנו שקודשה בריך הוא אורייתא בישראל חדו, כן, שהתורה הקדוש ברוך הוא ועם ישראל הם דבר אחד, הכוונה היא, כן, ממש אחד. כתוצאה מזה שיש לנו נשמה, כמו שאמרנו, שהיא חלק אלוקא ממעל, אנחנו קשורים באינסוף ברוך הוא, עד למקום שאי אפשר לשאול בו, אנחנו קשורים
בהתחלה של כל העולמות כולם. מי שמכיר קצת תורת הקבלה, אנחנו לומדים על עולמות שהם עליונים ונשגבים. כמעט ואין לנו תפיסה שם, אנחנו לומדים אותם, יש לנו מידע עליהם. אם לא היינו חלק מהם, אם הם לא היו קשורים אלינו בצורה כלשהי, לא היינו מקבלים את זה בתורה, ללמוד את זה. רק בגלל שאנחנו קשורים בעולמות האלו, בעולמות האינסופיים האלו, אז יש לנו את האופציה ללמוד את זה בכלל. וכתוצאה מזה שקודשה ברוך הוא, אורייתא וישראל אחד הוא, שאנחנו שלושתנו דבר אחד, אנחנו גם קשורים גם במחשבה של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו ממש חלק מהמחשבה של הקדוש ברוך הוא. כי אנחנו דבר אחד. זה קצת קשה לתפוס את זה, אבל קודשה ברוך הוא, אורייתא וישראל אחד. כלומר, עם ישראל הקדוש ברוך הוא דבר אחד, אנחנו חלק ממנו. כתוצאה מזה, אנחנו במחשבה שלו, אנחנו גם נמצאים. אנחנו גם שם. כשכתוב לנו שישראל עולם המחשבה, הכוונה שאנחנו נמצאים, המחשבה שלנו היא נמצאת עם המחשבה שלו. כשאנחנו חושבים, המחשבה שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וכמו שהמחשבה של הקדוש ברוך הוא הייתה קודם כל עם ישראל, ואחר כך לברוא את כל העולמות כולם, ככה גם בנו יש כוח מהמחשבה להשפיע בין על הנשמה שלנו, בין על כל עם ישראל, בין על המציאות עצמה. למחשבה יש כוח עצום. למשל כולם מכירים את זה פדיון נפש, מכירים את כל המקופלים האלה שמפרסמים פדיון נפש, בואו תעשו פדיון נפש. מי שיודע איך עושים פדיון נפש, הכל מתבצע במחשבה. כן, עושים דברים עם מטבעות כאלה, פדיון נפש של הרשש, מעבירים מטבעות, מספר של מטבעות כזה מסוים, ומכוונים כל מיני דברים בראש. אבל כל הדבר הזה קורה במחשבה. הכל במחשבה. רק להראות לכם מה הכוח, וזה פדיון נפש, כן? זה אמור להיות תחליף כפרה על בן אדם. במקום שהוא ימות הוא נותן כסף. חס וחלילה, כן? אז המחשבה שלנו משפיעה ממש על המציאות. איך שאנחנו חושבים, יש לזה משליך ישירות על המציאות, על עם ישראל, על הגשמי, על כל דבר. המחשבה יש לה כוח עצום, במיוחד לנו. כן, כמו שחלק מהמחשבות, חלק מהשאלות ששואלים אותנו, שאנחנו מסיימים פה בעולם הזה, כן? מה שואלים? ציפית לגאולה. לא רשום, לא כתוב התפללת לגאולה, או ביקשת גאולה, או למדת על גאולה. ציפית לגאולה, איפה זה מתקיים? במחשבה. וזה משלוש שאלות ששואלים את הבן אדם שעולה למעלה. ציפית לגאולה. כלומר, קיימת את זה במחשבה. ציפית במחשבה לגאולה. אנחנו נוסיף ונאמר כי מהדבר הזה יוצא שהמחשבה שלנו, כמו שאמרתי עכשיו, יכולה להשפיע גם על כל הבריאה כולה ועל כל המציאות הגשמית. ולפי המחשבה והכוונה אפשר ממש לשנות את המציאות. וככל שקרובים יותר לקדוש ברוך הוא, ככה למחשבה יש יותר עוצמה. כי אתה נמצא איתו יותר. ואז כשאתה חושב על משהו, כשאתה מכוון משהו, אז זה קורה. בין בתפילות, בין בזה. כמו למשל, כן, מכירים את זה שאתם מריצים באיזו סיטואציה בראש. כן, שאתה חושב שתפגוש מישהו ותגיד לו ככה וזה, ואז כאילו קוראים לזה דז'ה וו, פתאום אתה רואה את הבן אדם וזה. ואז אתה יוצא לך לדבר איתו, ופתאום זה בדיוק מה שחשבת. או שחשבת על משהו ופתאום הוא קורה. זה כתוצאה ישירה מזה. ממה שלמדנו עכשיו. גם למחשבה של הגויים יש כוח. כן, זה לא העניין פה לדבר על זה, אבל פשוט הם כמו כמה קליפות החוצה ממנו. לנו יש יותר כך במחשבה, אבל הם כמו לבוש חיצוני, כי גם הם יש להם מחשבה, וגם הם בצורת אדם, כן? אז יש גם להם כוח למחשבה, אבל לא כמו שלנו. יש להם כמה מסכים שמבדילים יותר מאיתנו. כי לנו יש נשמה ולהם יש רק נפש בהמית. אבל זה לא המקום, אנחנו מדברים עלינו, על עם ישראל. לא אכפת לנו מהם. וכמו שאמרנו בהתחלה, עם 5 החושים והמחשבה, הנשמה עצמה, והמחשבה, כמה שמקדשים את המחשבה על ידי 5 החושים, ככה מהירים יותר בנשמה, ואז גם הכוח של המחשבה גדל יותר ויכול ליצור יותר, הוא פשוט נהיה עם יותר עוצמה.
אפשר לעשות שינויים ברוחניות ובגשמיות על ידי המחשבה, ביותר עוצמה. נמשיך את המאמר. את שני המצוות הראשונות מתוך תרי"ג מצוות קיבלנו ישירות מהקדוש ברוך הוא בהר סיני. נכון? כתוב לנו אנוכי השם אלוקיך, שזה המצווה הראשונה, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. שני המצוות האלו מתקיימים במחשבה. כן, אנוכי השם אלוקיך, זה במחשבה מתקיימים את זה. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה גם כן במחשבה. הגמרא אומרת לנו שאדם שחשב לעשות מצווה ולא הצליח, עולה לו כאילו קיים את המצווה. נכון? הוא רצה לעשות מצווה, חשב לעשות אותה, והוא לא הצליח. ועולה לו כאילו כן קיים את המצווה. למה? אומר רבני יששכר, שהטעם לכך הוא שבמחשבת הקדוש ברוך הוא קודם בריאת העולם, כמו שאמרנו ישראל עלה במחשבה, כן? אז היה רצונות של הקדוש ברוך הוא שיהיה את עם ישראל, שיקיים מצוות ויעבוד אותו. ולפי שבאותה מחשבה של הקדוש ברוך הוא, כן, היה את הדבר הזה, אז אם האדם חשב לעשות מצווה והיה לו רצון לקיים אותה, רק שמשהו מנע אותו, עם כל זאת, בגלל שבמחשבת הקדוש ברוך הוא, כן, שכמו שאנחנו הבנו, זה אותו דבר, המחשבה שלנו נמצאת איתו ביחד, בגלל שבמחשבת הקדוש ברוך הוא היה רצונו שאנחנו נעבוד אותו ונקיים מצוות, ואותו אדם בעצם חיבר את עצמו כביכול לאותה מחשבה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לתפוס פה ראש, מחשבה. כן, לכן עולה לו כאילו הוא קיים את המצווה. לעומת זאת, אדם שחשב לעבור עבירה וניסה, כן, הגמרא אומרת, זה לא נקרא. כן, אם הוא חשב לעשות עבירה והוא לא הצליח, הקדוש ברוך הוא לא מצרף את המחשבה הזאת למעשה. למה? כי זה לא תואם את המחשבה של הקדוש ברוך הוא קודם בריאת העולם. מה הייתה המחשבה שלו? שנעשה מצוות, שנעבוד את הקדוש ברוך הוא, ולא שנעבור עבירות. לכן אם אדם חושב שיעבור עבירה, והוא רוצה לעבור עבירה, והוא לא הצליח, כן, אז זה לא נחשב לו, הקדוש ברוך הוא לא מצרף שם מחשבה למעשה. יש רק עבירה אחת שכן הקדוש ברוך הוא מצרף שם מחשבה למעשה. וזה, זה עבודה זרה. כן, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אחד משני הדיברות שקיבלנו, הראשונות, כן? זה אם אדם חושב לעבוד עבודה זרה, אף על פי שהוא לא הצליח בפועל, לא הצליח לעבוד עבודה זרה, עם כל זה הקדוש ברוך הוא מצרף את אותה מחשבה למעשה. ולמה? בגלל שהמחשבה הזאת נוגדת את המחשבה הראשונית של הקדוש ברוך הוא. כן, זה כפירה בו, כביכול, לא כביכול, אדם חושב לעבוד עבודה זרה ורוצה אף על פי שהוא לא יצא לו לעשות את זה, בעצם מה שהוא עשה בזה, זה שהוא כפר במציאות של הקדוש ברוך הוא. ואת המחשבה הזאת הקדוש ברוך הוא כן מצרף למעשה. האסלאם ככה אומר פה בסוגריים, בזוהר רבי שמעון אומר, על הפסוק אל תפנו אל האלילים. כן, אל תפנו אל האלילים. כלומר, מה זה אלילים? הוא אומר זה נשים. אז הוא קורא גם לנשים עבודה זרה. אז תחשבו על זה, אנחנו כבר במחשבה. כן, מצד שני, כמו שאמרנו, יש את הדיברה הראשונה ששמענו בהר סיני, שהיא אנוכי השם אלוקיך. כן? מה זה אנוכי השם אלוקיך? זה הקרבה שלנו אליו, העבודה שלנו אותו. לדעת שהוא הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, להכיר בו. ועל ידי הוא עיקר הדבקות שלנו בהשם, כמו שכתוב, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שדבק בו, מי דבק בו? על ידי המחשבה הזאת. וזה שאמר דוד המלך, שיביתי השם לנגדי תמיד. מה זה שיביתי השם לנגדי תמיד? זה גם כן במחשבה. ככל שרואים את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר, ככה מתקרבים אליו יותר. כי צריך לתת לו את המחשבה שלנו, ולשעבד לו את המחשבה שלנו. על ידי ככה אנחנו מתקדשים יותר, מתקרבים אליו יותר. ככה אנחנו עובדים אותו יותר טוב, כמו שרשום, כי לי בני ישראל עבדים. ולכן ישראל, כן, במילה ישראל, יש את האותיות ראש לי. כן, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, את הראש, ראש שלך, ראש לי, תן לי. למחשבות שלך, הרצונות שלך, תיתן לי. אמרנו בראשית, נכון? בשביל עם ישראל שנקרא ראשית. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. נכון? אומרים לנו, ועשו לי משכן, זה המשכן, ושכנתי בתוכם. לא כתוב ושכנתי בתוך המשכן עצמו, אלא ושכנתי בתוכם, כלומר בתוך כל אחד ואחד. אם כן, מה זה המשכן הזה? זה הראש שלנו, המחשבה שלנו, זה המשכן שלו בכל אחד ואחד מאיתנו. הבית של הקדוש ברוך הוא נמצא אצל כל אחד בראשו. כן, אפשר לבנות את הבית הזה בראש, אפשר להרוס אותו, כמו שאמרנו ישראל, זה אותיות ראש לי, שאנחנו צריכים לתת את הראש, למחשבה לקדוש ברוך הוא. שם נמצא הבית שלו. בראשית הן גם אותיות ראש בית.
כן, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. בראשית אותיות ראש בית. ויש לנו פסוק, כה אמר השם, השמיים כיסי והארץ אדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. כן, אנחנו נתעכב על המילים האחרונות. איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. איזה בית אשר, מה זה בית אשר? בית אשר זה אותיות בראשית גם כן. וזה גם אותיות ראש בית, אותם אותיות של בראשית. אומר הקדוש ברוך הוא, איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. זה בראש של כל אחד ואחד מכם. כן, איזה בית אשר תבנו לי? בית ראש, כמו ישראל, ראש לי. אתם צריכים לבנות הבית שלי בראש שלכם, במחשבה שלכם, שיוויתי השם לגלי תמיד. כן, כמו שכתוב לנו, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. תעשו לי משכן, נשכן בתוככם. כן, ממשיך שם הפסוק, ואיזה מקום מנוחתי. מה זה איזה מקום מנוחתי? זה בראש של כל אחד ואחד, כן? אבל מה זה איזה מקום מנוחתי? כשקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, הוא אומר לו, והנה מקום איתי, נכון? ניצבת על הצור וזה. אז איזה מקום יש הוא עם הקדוש ברוך הוא? נכון? הגמרא אומרת לנו, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. כן, שהעולם הוא חלק מהקדוש ברוך הוא, והעולם הוא לא המקום של הקדוש ברוך הוא. אז מהו המקום שאפשר להיות בו עם הקדוש ברוך הוא במשותף? כן, כי הוא אומר למשה, כן, והנה מקום איתי. הוא אומר למשה רבנו, והנה מקום איתי. אז מה זה והנה מקום איתי? איזה מקום יש הוא עם הקדוש ברוך הוא? כתוב לנו, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. אז איזה מקום יש הוא עם הקדוש ברוך הוא עצמו? זה המחשבה. והנה מקום איתי זה המחשבה. על ידי אפשר להיות עם הקדוש ברוך הוא ממש. כן, הגמרא במלאכות אומרת ככה. אמר רבי אליעזר בן יעקב, כל שיש לו תפילין בראשו, ותפילין בזרועו, וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו, הכל בחיזוק שלא יחטא. בואו נשים לב רגע. הגמרא אומרת תפילין בראשו, ולא על ראשו. זה לא אומרת כל שיש לו תפילין על ראשו, אלא אומרת כל שיש לו תפילין בראשו. משמע כל מי שיש לו תפילין בתוך הראש. ומה זה תפילין בתוך הראש? יש לו בתוך הראש את הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לא על הראש. על הראש זה חיצוני. אם הוא לא מקיים את הדבר הזה, בתוך הראש, במחשבה שלו, זה לא כלום. כמו דוד המלך שאמרנו, שיוויתי השם לגלי תמיד. הפסוק הזה נמצא לו בתוך הראש. זה כל שיש לו תפילין בראשו. ששמע ישראל נמצא לו בתוך הראש. ותפילין בזרועו, מה זה תפילין בזרועו? אלו המעשים, שגם בהם הוא מייחד את הקדוש ברוך הוא ועושה אותם ממחשבה נכונה. וציצית בבגדו שאמרנו, מה זה? בציצית יש 4 כנפות, נכון? 4 צדדים, שהם 4 כיוונים, כמו שרשום לנו, 4 כנפות הארץ, שאנחנו אומרים בתפילה, כן, הוא לאחוז בכנפות הארץ, וינעמו רשעים ממנה, זה גם כן פסוק. אז אמרנו, הציצית זה 4 כיוונים, כמו שכתוב מ4 כנפות הארץ, משמע 4 כיוונים, וגם בציצית נאמר, וראיתם אותו, וזכרתם, נכון? את כל מצוות השם הזה. אז מה זה וראיתם אותו? הכוונה שלכל כיוון שהוא מסתכל, הוא רואה את מציאות הקדוש ברוך הוא. שיוויתי השם לגלי תמיד. ב4 הכיוונים שלו, כן? ומזוזה בפתחו. מה זה מזוזה בפתחו? שכל דלת וכל פתח של משהו חדש בחיים שלו, כל התחלה חדשה, כל דבר שהוא פותח, כן? כל החיים שלנו זה דלתות חדשות, דברים חדשים. כל החיים אנחנו פותחים דלתות. כשהוא פותח את הדלת הזאת, יש לו מזוזה. הוא מזוזה בפתחו. הוא קודם כל חושב על הקדוש ברוך הוא. קודם כל רואה את השם שקאי, כן? שומר את דלתות ישראל, זה השם שדאי. ולכן מובן שאומרת הגמרא בחיזוק הוא שלא יחטא. למה? כי הוא דבק בקדוש ברוך הוא, מקיים ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם. כן? חיים כולכם היום. הוא שיוויתי השם לגלי תמיד, המחשבה שלו כל הזמן בקדוש ברוך הוא מסביבו. בחיזוק כוח המחשבה עצמה הוא על ידי 5 החושים, כמו שאמרנו בהתחלה. אבל על ידם אפשר לקדש את המחשבה ביותר, כמו שאמרנו בהתחלה. מחשבה עם אותיות ב5, וכן בשמחה. שם אמרנו שהמחשבה נזרת מ5 חושים, והיא משפיעה על המוח, ששם משכן הנשמה, וכתוצאה מזה זה חיבור אחד, שיש את 5 חושים, את המחשבה והמוח ואת הנשמה, והם משליכים אחד על השני. כן, הסברנו את זה. אמרנו מחשבה עם אותיות ב5, שהן מ5 חושים, וגם אמרנו בשמחה, שמחשבה זה אותיות בשמחה. למה? כי על ידי שמחה, אור הנשמה יכול להאיר במחשבה ביותר, ועל ידי המחשבה מגיעים לשמחה. ולכן, כדי שאור הנשמה יאיר במחשבה, האדם צריך להיות בשמחה. למה? מי שלא בשמחה, אור הנשמה מסתלק ממנו. כמו שאנחנו רואים אצל יעקב אבינו, שכל השנים שיוסף היה במצרים,
הוא היה עצוב ולכן לא שרתה עליו רוח הקודש. וכן, אצל הנביאים, תמיד הנביאים, כן, גם הרמב"ם מביא את זה, בהרבה מקומות. בקיצור, אצל הנביאים, כשהם רצו להתנבא, הם היו מנגנים לפניהם ומשמחים אותם כדי שתהיה להם רוח נבואה, שתשרה עליהם הנבואה. הם היו מכינים את עצמם בשמחה לנבואה. כמו שרשום בפסוק, ויהי כנגן המנגן ותהי רוח השם עליו. והעיקר הוא בשמחה של קדושה. כי אם לא, זה לא נקרא שמחה אלא עוללות וליצנות. וזה ההפך מקירוב ומחשבה לקדוש ברוך הוא, כן? שלא יהיו לנו טעויות בטעות. שמחה זה רק בקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, ואנוכי אשמח בהשם. ההפך זה כשחוק לכסיל לעשות זימה וחוכמה לאיש תבונה, כן? כשחוק לכסיל לעשות זימה. שחוק זה לכסיל, לעשות זימה. זה שחוק, זה ליצנות. זה לא שמחה אמיתית. באמת יהי רצון שנזכה כולנו לקשר את המחשבה לקדוש ברוך הוא. יש פה עוד קטע קצר, הוא קשור, אז אני כבר מביא אותו. אנחנו נלמד אותו פה כי הוא משליך ישירות על המאמר הזה, הוא קשור אליו. כן, אז דיברנו פה על המחשבה והראש, נכון? 5 החושים ועל כמה המחשבה היא קריטית. בואו נראה עוד כמה דברים בזה. אמרנו שהנשמה המשכן שלה במוח, כן? שהיא עצמה חלק מהמחשבה והיא ניזונת מהמידע שהיא מקבלת מ5 חושים. עכשיו יש לנו פסוק, נר השם נשמת אדם, שממשיל את הנשמה לנר. כן, כמו שהנר, השאיפה של האש בו היא מעלה, כן? האש תמיד שואפת למעלה. ככה גם הנשמה של האדם היא תמיד שואפת למעלה. אבל כמו הנר עצמו היא צריכה חומר בעירה, היא צריכה שמן כדי לדלוק, הנשמה צריכה חומר בשביל לדלוק. ואם אין את החומר בעירה, אז את השמן, הנשמה, כן, הנר נחבא. זה מה שאנחנו רושמים לנו, נר השם נשמת אדם. בפרשת בעלותך, כתוב בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. מה הכוונה? ביארנו שיש 5 חושים באדם. אבל מתוך 5 חושים האלו יש 4 חושים שנמצאים בראש ומתחלקים ל7 נקבים. כן, יש לנו 2 אוזניים, 2 נחיריים באף, 2 עיניים ופה, 7. זה מול בעלותך את הנרות מול פני המנורה. יאירו 7 הנרות, כי במנורה היו 7 נרות. והנשמה שנמצאת בראש היא מהירה דרכם ביותר דרך 7 נקבים האלו. אנחנו גורמים לנשמה להאיר עוד יותר על ידי שאנחנו מקדשים את החושים האלו. כמו שאמרנו לפני זה, שאמר השלה הקדוש, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, הכוונה בשערים שיש בראש. זה כוונת הפסוק בעלותך, כן? כתוב לנו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. אנחנו צריכים להעלות את הנרות, בעלותך את הנרות, אנחנו צריכים להעלות אותם מעלה, על ידי שאנחנו מוסיפים להם שמן. שהשמן, עכשיו נראה מאיפה מגיע השמן, מאיפה מגיע הכוח לנשמה. שלמה המלך, החכם באדם, אומר לנו, החכם עיניו בראשו. כן, הוא אומר החכם עיניו בראשו. אומר הזוהר בתמיהה, אז מה, איפה היו העיניים שלו? כאילו, איפה היו העיניים שלו, אם לא בראש? החכם עיניו בראשו. כל אדם העיניים שלו בראש, אז מה הם איפה היו ברגל? אז הוא אומר, לא, יש עוד פסוק. יש עוד פסוק. ושמן על ראשך אל יחסר. מה זה והחכם עיניו בראשו? הוא דואג שלא יחסר שמן על הראש, כן? ושמן על ראשך אל יחסר. שלא יחסר לו שמן בראש. כן, כי כמו שאמרנו, נר השם נשמת אדם. הנשמה היא הלהבה והאש. אבל כדי שהיא תדלוק, כן, כדי שהיא תאיר, צריך שמן. וזה שרשום, ושלמה המלך אומר, והחכם עיניו בראשו, כלומר הוא מסתכל על הראש שלו בשביל מה? להאיר את הנשמה שלו, ועל ידי מה? על ידי הפסוק, כן? ושמן על ראשך אל יחסר, שהוא דואג שיש שמן שיאיר את הנשמה. מה זה השמן הזה? כתוב לנו, נר מצווה ותורה אור. נכון? כי נר מצווה ותורה אור. השמן, שאנחנו משתמשים בו בשביל להדליק את הנשמה, היא התורה והמצוות, התפילות, הקרבה שלנו לקדוש ברוך הוא. נר, מצווה ותורה אור. בשביל להאיר את הנר, את הנשמה שלנו, צריך מצווה ותורה. זה מה שגורם לאור, מה שגורם את החומר בעירה לנשמה. ועל ידי זה אנחנו מאירים את הנשמה ודואגים לשמן, כן, כדי שהיא תגדל ותשאף יותר גבוה. וזה נעשה על ידי 7 קני המנורה, שהם 7 הנקבים שנמצאים בראש. כן, כמו שאמרנו, חכם עיניו בראשו. לדאוג ש7 הנקבים האלו יאירו ולא יחסר בהם שמן. כן, אמרנו אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות, על ידי שמאירים את הנקבים האלו בלימוד תורה, מצוות, תפילות וכן, כן, וכן הלאה.
ככה דואגים לשבת בשביל הנשמה, וככה גודלים ומתקרבים יותר אל הקדוש ברוך הוא. במנורה עצמה כתוב מקשה תעשה המנורה. מה הכוונה מקשה תעשה המנורה? שצריך לעשות את המנורה מגוש אחד של זהב, כן? שלא מתיחים ומחברים חתיכות, אלא מקשה. כלומר, יש גוש אחד גדול של זהב, ומתוכו מפסלים ויוצרים את המנורה עצמה. ולא מחברים דברים בנפרד. אותו דבר, בשבעת הנקבים האלו שיש בראש שלנו. אנחנו צריכים שהם יהיו מקשה אחת. שהם יהיו חיבור מאוחד אחד בשביל הנשמה. כן, מקשה תעשה המנורה. 7 הקנים האלו צריכים לעשות אותם אחד. חיבור אחד. שמחובר לקדוש ברוך הוא. להדליק את 7 הנרות האלו באור הנשמה ולהגדיל אותם. להגדיל את הנשמה כאילו. כמו שאמרנו, בשם השלה הקדוש, כן, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה תיתן לך? כן, שופטים ושוטרים תיתן לך, בשבילך. כן, מי שרוצה להתקדש, להגדיל תור הנשמה שלו. אז הוא אומר לו, שופטים ושוטרים תיתן לך, בשבילך, בשביל להגדיל תור הנשמה שלך, תדאג על 7 החושים האלו, 7 הנקבים האלו, כן? ותשמור עליהם. ויהי רצון באמת שנזכה להגדיל את תור הנשמה, ונביא עוד שמן, ועוד תורה, ועוד מצוות, ועוד תפילות, ועוד אהבת עם ישראל, וכן יהי רצון. רבי חנניה